התכנסנו כאן לכבוד החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האו"ם. החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האו"ם, שמלאו לה לאחרונה 20 שנה, מבקשת להבטיח השתתפות של נשים ממגוון קהילות בקבלת החלטות ובתהליכי מסע ומתן. אני חושבת שאם יש חצי מהאוכלוסייה שנעדרת, שלא קיימת בשולחנות מקבלי ההחלטות, אז בהכרח ההחלטות נפגעות, בהכרח הן פחות טובות. זכותנו, אנחנו 50% מהציבור, 52% זכותנו לקבל החלטות ולהביא את הצרכים שלנו, את זווית הראייה שלנו. הקורונה הראתה לנו שמדינות שמנוהלות על ידי נשים מתמודדו טוב יותר עם הקורונה. קבלת ההחלטות הייתה יעילה יותר. ותאמינו לי, כשאני מסתכלת על קבינטים ועל דיונים כלשהם, ממשלתיים ולא ממשלתיים, ואני רואה גוורדיה גברית יושבת אצל חולי גברים, אני רואה איך ההחלטות מתקבלות בצורה מעונבת, חסרת קריאטיב, בנאלית, מקובעת, ואני אומרת, אנחנו חייבות להיות שם. אתם מבינים? אנחנו לא צריכות להוכיח שאנחנו גבר גבר, אנחנו לא צריכות להוכיח שיש לנו ביצים, יש לנו ראש ויש לנו לב, ואנחנו משלבות בין השניים האלה כשאנחנו מקבלות את ההחלטות. ואני מאוד מחזקת את הגברים שהגיעו ומגיעים ועושים ביום יום כדי שהמציאות הזאת תשתנה. ואני כן רוצה להגיד לכם שעליכם מוטלת אחריות יותר כבדה מעלינו, כי יש לכם גישה לאותן מקומות שאפשר להשפיע ולשנות החלטות. כי אנחנו יודעות לקבל החלטות גם לצורך הגעה לשלום וגם בביטחון, ותאמינו לי, הייתי שם. ניהלתי עבור מדינת ישראל מסע ומתן לשלום ושמרתי שם על הביטחון. יש לנו הנהגה גברית שלא רק לא יודעת להביא שלום בינינו לבין שכנינו ושכנותינו, אלא יודעת לסכסך פנימה בינינו. ולא ייתכן שעד היום ב-2020 עדיין סופרים אישה פה, אישה שם, שמגיעה לפורום של קבלת החלטות. עד כאן, לא עוד. אנחנו בינינו יש את הרופאות ויש את המדעניות ויש את הפוליטיקאיות ויש ויש ויש, וכל זה זה הון אנושי מבוזבז שהמדינה והציבור לא נהנה מהם. עשרות מדינות בעולם מיישמות תוכניות עבודה קונקרטיות לשילוב נשים במנגנוני ההחלטות, לא בגלל שהן רוצות לעשות להיות לצאת נכבדות, כי הן מבינות שההחלטות נכונות יותר בצורה כזאת. If you have women at the negotiation tables, you are more likely to create actually sustainable peace. כי המטרה של 1325 זה לא שאנחנו גם ניכנס וננהל את המלחמה, ולא שאנחנו גם ניכנס לטנק ונסובב את הצריח, אלא שאנחנו ניכנס לחדרים וניכנס לטנקים ונפסיק אותם מלירות, ונעשה שלום. מהשלום בתוך הבית יהיה שלום כלל עולמי. ממש במחלקתנו, אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום. ולשם אנחנו צריכות לשאוף, ואסור לנו לוותר. אנחנו רואים מה עשו דברים עד עכשיו, אנחנו נעשה את זה אחרת.